אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, הספר הזה שבידי שינה את חיי, והוא במידה רבה הסיבה שהגעתי ליום הזה וזכיתי לנאום בכנסת ישראל כחברת כנסת חדשה. אני משוכנעת שלימודי הספרים הגדולים של התרבות העברית והיהודית הכרחיים לבניית תרבות עברית חדשה בישראל. אי אפשר לצעוד אל העתיד בלי לדעת מאין באנו, מי אנחנו, לדעת באופן אינטימי, בפרטי פרטים, לדעת את הנשגב וגם את המקומם והנלעג. התורה אינה קניינו של זרם זה או אחר, היא המתנה שקיבלנו כולנו, ולכולנו ניתנה הזדמנות להתבונן בה כשאנחנו בוראים את מציאות חיינו. אף אחד לא לקח מאיתנו את התלמוד ואת הספרות הרבנית. במו ידינו מסרנו אותו בימים בהם היה נראה כי יש משימה דחופה וחשובה יותר, לבנות מדינה, להקים צבא, חקלאות, תעשייה ועוד. עכשיו הגיע הזמן לחזור ולנכס לעצמנו מה ששלנו, להתענג על ההון התרבותי שמחכה לנו, לעינינו, לדמיוננו, ליצירתנו. במקום לספר על יופיו של הספר הזה, אני מבקשת לספר סיפור מן התלמוד, סיפור מיניאטורי אחד, המעשה ברב רחומי, כתובות ס"ב עמוד ב', ומתוכו לומר כמה דברים על הרגע הזה ועל המשימות שאציב לעצמי בכנסת. יום אחד, משחתי שמעתה, הווה מסחיא דבית הוא, השתעתי, השתעתי, לאטה. חלש דעתה, אחי דמעתה מעינה, הווה יטיב באיגרא, איפחית איגרא מיתותי, ונח נפשי. רב רחומי היה רב, קודם כל איש, הרבה איש, רב, רחומי, רחומי בארמית זה אהבה. רחומי מהמילה רחם, מישהו שיודע להכיל, שיודע לקבל לגמרי, כמו שרחם של אישה יודע להכיל את התינוק. זה בחירה מאוד יפה למילה אהבה בארמית, כי אנחנו יודעים שביוונית לקחו את המילה רחם ובנו ממנו את המילה היסטריה. אז הבחירה הארמית לקחת מרחם את המילה אהבה היא בחירה פמיניסטית של חז"ל. הוא היה שכיח, הוא היה מצוי לפני רבה, ראש הישיבה של מחוזה. רחם זה גם רמח. הוא היה מצוי, כלומר למד, התקבל ללימודים בישיבה הגדולה, אחת מארבע ישיבות ה-Ivy League של בבל, נהרדיה, מחוזה, פומפדיטה וסורה. הוא למד במחוזה, והוא למד לפני ראש הישיבה של מחוזה, שהיה כל כך מפורסם שקראו לו רבה. א' בסוף מילה בארמית זה ה' הידיעה, הרב. והיה רגיל, אני רומזת לכם שחז"ל לא אוהבים אנשים שעושים דברים מתוך הרגל, בדרך כלל כשמישהו רגיל בתלמוד, תוך כמה שורות מישהו ימות. היה רגיל שהיה בא לביתו, ביתו בארמית זה אשתו, זה גם אשתו וגם ביתו, כלומר גבר שאין לו אישה הוא הומלס. אישה שאין לה גבר היא לא, אבל גבר בלי אישה חסר בית. היה רגיל שהיה בא לביתו כל ערב יום הכיפורים. אתם שמים לב, כשהגמרא אומרת היה רגיל שהיה בא לביתו כל ערב יום הכיפורים, יש כאן מידה של אירוניה חז"לית. מה זאת אומרת כל פעם בשנה? זה לא כל כך הרבה. ואנחנו גם, אתם בטח חושבים לעצמכם, איזה מין תאריך בן אדם בוחר לבוא לאשתו בערב יום הכיפורים, שהוא לא בדיוק יום של אינטימיות, אלא יום של תפילה, ודרך כלל אפילו לא בבית. יום אחד, פעם אחת, שנה אחת, משכה אותו השמועה, הלימוד בבית המדרש הקסים אותו כל כך שהוא שכח, הוא לא יצא בזמן והוא לא יכול היה לעזוב את הלימודים ולא יצא הביתה. הייתה מצפה אשתו, אבל מסחיא דבית הוא, עכשיו הוא בא, עכשיו הוא בא. בארמית שומעים את הנשימה שלה, השתעתי, השתעתי. הציפייה הזאת שכל אס-אמס וכל טלפון וכל צעדים בחוץ וכל נקישה בדלת, את בטוחה שזה הוא, עכשיו הוא בא, עכשיו הוא בא, לא בא. ברגע מסוים היא מבינה שהשנה הוא כבר לא יגיע. אולי יצא שופר של יום הכיפורים וכבר אף אחד לא ייכנס מפני קדושת החג. חלש דעתה, האישה הזאת שחיכתה כל השנה, שמחכה כבר שנים רבות כל השנה ליום אחד, לא יכולה לעמוד בזה יותר, ודעתה חולשת, היא מתאכזבת, היא עצובה, היא מאבדת את השליטה. אחית דמעתה מעינה, היא מוציאה דמעה אחת, היא מורידה, זה לשון פעיל, לא לשון סביל, היא
נותנת לדמעה אחת לזלוג על הלחי מהעין, אחרי שנים שהיא לא בכתה. עכשיו אנחנו צריכים לדמיין לעצמנו מסך מפוצל, בצד אחד קלוז-אפ על דמות של אישה, על פנים של אישה, שדמעה אחת זולגת על לחייה, ובצד השני היה יושב על הגג במחוזה, יושב רב רחומי כולו לבוש לבן ומרגיש קדוש. אתם יודעים, אחרי יום של כמה שעות בלי אוכל אנחנו מרגישים נורא מורמים, והוא לומד תורה על הגג עם הכוכבים ומרגיש כל כך קרוב לשמיים. היה יושב על הגג, כשנופלת הדמעה מהעין של האישה, נפחת הגג מתחתיו, הוא נופל על הקרקע ונחה נפשו בארמית ומת. מה אני יכולה ללמוד מרב רחומי ואשתו? אני לומדת שצדיקות היא לא דבקות בתורה על חשבון רגישות לאדם. אני לומדת שבמחלוקת יש לא פעם שני צדדים צודקים, ועד שלא אבין שגם אני וגם הצד השני, גם האישה וגם רב רחומי, מרגישים שהם עושים את הדבר הנכון והם אחראים לבית. הרבה פעמים אנחנו מרגישים האישה שמחכה והולכת לצבא ועושה את העבודה, והאחרים על הגג לומדים תורה, ופעמים האנשים האחרים מרגישים שהם נושאים את כל מסע המסורת והתרבות והתורה על גבם, ואנחנו הולכים לים ועושים חיים. גם אני וגם הצד השני מרגישים שעל כתפיהם כל האחריות לבית. עד שלא אבין את זה, לא אראה את הבעיה נכוחה ולא אוכל למצוא פתרון. אני מזמינה את כולנו לשנים של עשייה מתוך מחשבה ומחלוקת מתוך הבנה וכבוד לאחר. אני שואפת להביא למצב בו לימוד התורה יהיה נחלת כל ישראל, בחינת תורה מונחת בקרן זווית, וכל מי שרוצה ליטול יבוא ויטול. שכל אזרחי ישראל הצעירים ייקחו חלק בנטל, גם בלימוד תורה וגם בשירות צבאי ואזרחי, וביחד ייבנה הבית ולא תחלש הדעת. אני מבקש לסיים בתפילה שכתב חברי חיים היימס, תפילה בכניסה לכנסת. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שאצא מהבית הזה כפי שנכנסתי אליו, שלמה עם עצמי ועם הבריות. מי ייתן שמעשי יהיו לטובת כל תושבי מדינת ישראל, ושאפעל לתקן את החברה אשר שלחה אותי למעון זה, ולהשכין שלום צודק בינינו ועם שכנינו. מי ייתן ותמיד אזכור שאני שליחת ציבור, ועלי להקפיד על ניקיון כפיים ולב. מי ייתן ואצליח ונצליח בכל מעשה ידינו. תודה רבה. אמן. תודה לחברת הכנסת רות קלדרון. אני מאחל לך הרבה הצלחה בעבודתך בכנסת, וכל אשר תפני תשכילי ותצליחי. אמן.